אנחנו צריכים לדעת שכמו שהקדוש ברוך הוא שרף את בית המקדש, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. מי הבעיר את הבעירה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב לשלם בית מקדש. אני השם באש הצתיה, באש שהוא הצית אותה ובאש הוא עתיד לבנותה. ואני אהיה לה לנאום אדוני לחומת אש סביב ולכבוד אהיה בתוכה. רבותיי, אנחנו הולכים לקבל ירושלים משוכללת. הולכת לרדת מלמעלה, רבותיי, אשרי עין תראה זאת. ודחזנה עינינו בשובך לציון. רבותיי, לראות בעיניים, אתה רואה כמו חללית, אבל לא חללית, בית מקדש, יורד מהשמיים מאש, יורד ונוחת על מקום המקדש. כל השועלים שמסביב ילכו ויעלמו. יש כל מיני שועלים שם, אתם יודעים. זה בנה כיפת הזהב, זה בנה כיפת הסלע, זה בנה... כל אחד בנה, כל השועלים האלה הולכים לעוף. ותתעתיה במתעתי השמד. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, כל אחד צריך להאמין באמונה שלמה בגאולה ובתחיית המתים. בגאולה השלמה ובתחיית המתים. לחיות באמונה במי שאמר והיה העולם, השם הבטיח, השם מקיים. הגמרא אומרת מנהל לתחיית המתים מן התורה, שנאמר, הנך, כשבחור אומר למשה רבנו, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה. הגמרא אומרת, תעשה פסוק, תעשה הפסק. הנך שוכב עם אבותיך וקם, משה רבנו, אתה שוכב עם אבותיך וקם, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה. ימיכם וימי בניכם, ימיכם, אלה כבר נפטרו, גם אלה יקומו.